שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-22 ביוני 2009, יום שני, שעת צהריים בחוף גוטה. את הקיץ אנחנו כבר מרגישים חם מאוד ולח לא פחות. השינויים היחידים במזג האוויר הם עליות נוספות בטמפרטורה. גובה פני הים נותר ללא שינוי, עד 30 סנטימטרים, גלי חוף קטנים מאוד, גבולים מאוד לגלישה, והרוח צפוני, צפון מערבית, בין 13 ל-15 קשרים. בימים הקרובים ועד יום חמישי עלייה נוספת בטמפרטורות יעשה חם ויבש מהרגיל ללא שינוי בגובה פני הים. מצב עונת המדוזות גם היא אינה מורגשת עדיין. בודדות נסחפות אל החוף ובמים מרגישים מקצוצים מדי פעם. עד כאן להפעם, המשך יום טוב לכולם, תהיו חכמים בשמש ושימו קרם הגנה. יאללה ביי.